עכשיו, הזמנתי לסיום הערב, הזמנתי את חבר הכנסת בועז טופורובסקי, שהוא חבר ועדת המדע והטכנולוגיה. השתתפתי בכמה ישיבות, ראיתי אותו שם משתתף בדיוני הוועדה, ודיברנו לא מזמן על כל נושא הרובוטיקה, והתגלה כתומך נלהב לתחום. עכשיו, אם לא היו בחירות, היינו רואים בקרוב ישיבה של ועדת המדע, שמדברת פעם נוספת, אחרי שעשינו את זה לפני איזה 3 שנים, ב-2011, ינואר 2011, תדבר עוד פעם על נושא הרובוטיקה, ותחשוב על מה עושים כדי לקדם את התחום. אז בגלל הבחירות זה טרף לנו את כל הקלפים, אבל אני חושב שחבר הכנסת טופורובסקי עדיין תומך בנו, ואם אנחנו נכניס אותו לכנסת, אז יכול להיות שהוא ימשיך, אני בטוח, שהוא ימשיך לתמוד בתחום. ואגב, את ההשתתפות שלו פה אנחנו תכננו לפני הבחירות. זה שנהיה. אז בוא. אז אני לא יכול להתרחק יותר מדי? לא יכול. זה ייכנס לכיס. אז אני לא צריך את זה, או שצריך גם את זה וגם את זה. זה בשביל הקהל? הבנתי. זה בשביל הטלוויזיה. הבנתי. יש פריצה בערוץ 2. טוב, תודה רבה. תודה רבה לפרופסור שילר שהזמין אותי לכאן. אני ממש צר לי, כי אני תכננתי להיות במקור בכל הערב, ואני הגעתי רק לסוף של ההרצאה של אייל, והקשבתי להרצאה של נמרוד, שההרצאה וחצי ששמעתי היו מרתקות. אני חבר ועדת כספים וחבר ועדת מדע וטכנולוגיה, ובעוד הכספים זה מה ששומעים כל הזמן בכותרות. ועדת מדע וטכנולוגיה זה מה שהשאיר אותי שפוי, ואני עוד כשהייתי ילד והכרתי את לוטננט קומנדור דייטה במסע עם כוכבים בסטארטרק, אז אני נתפסתי לנושא של הרובוטיקה, אבל כשנכנסתי לכנסת, נהייתי פעיל בוועדת מדע וטכנולוגיה, גם כתפקיד שלי כיושב ראש השדולה למען הסטודנטים וההשכלה הגבוהה, עשיתי סיורים במעבדות רובוטיקה באוניברסיטאות ובחלק מהמכללות במדינת ישראל. נכנסתי זה קצת בצורה יותר עמוקה, והבנתי ששם העתיד. בעוד, אני מצטער אם אני אחזור על כמה דברים, אני אומר דברים בצורה פשטנית מדי, אבל אני פוליטיקאי, זה מתבקש. בעוד הטכנולוגיה, מה שהיום מתעסקים, התכנות והאפליקציות, הם בעצם הופכים את האייפון ואת הטלפון הסלולרי ואת המחשב לשלוחה של המוח. מתבקש שתהיה פריצת דרך ברובוטיקה שנהפוך, נקים ונקיים את השלוחה של הגוף. ובעוד הטכנולוגיה שהופכת את השלוחה של המוח התקדמה שנות דור בעשור האחרון, בגלל שזה לא עולה הרבה כסף, צריך להעמיד אדם מול מחשב, הוא מתכנת, הרובוטיקה בהרבה מאוד מובנים נעצרה. אומנם במערכת הביטחונית היא נעצרה פחות, וגם במערכת הרפואית, אבל ברוב התחומים של החיים היא נעצרה. ואין שום סיבה, ולדעתי זה מה שיקרה, השאלה אם אנחנו נקדם את זה, ואם אנחנו איפשהו נתמודד עם הקשיים של זה, שבסופו של דבר תהיה גם שלוחה של הגוף ויהיה רובוטים, רובוטים זה שם קוד כמובן, שיעשו את כל מה שאין לנו כוח לעשות באמת. שינקו, שילחמו, שישמרו, שיגלחו אותנו, שירחצו אותנו, שיעשו את כל הדברים שאין לנו כוח לעשות, כמו שהיום במחשב, במקום ללכת לספרייה ולחפש ספר, אני עושה בגוגל, אנחנו גם נמצאים בגוגל, אז אני מוצא את הדברים מהר. והרעיון הוא שהרובוטיקה כשם קוד תעשה לנו את החיים הרבה יותר קלים, אבל עם הדבר הזה יש גם הרבה מאוד סכנות והרבה מאוד השלכות מאוד מאוד עמוקות. למשל, לשוק העבודה, אבל זה כבר יש גם הרבה מאוד השלכות מוסריות. ואני לגישתי בנושא הזה, כמו הרובוטיקה, גם בגלל ההשלכות ארוכות טווח, גם בגלל שלדעתי אנחנו כמדינה חייבים לקדם את זה, וגם בגלל הקשיים הכלכליים, עצם העובדה שלעשות סטארט-אפ בנושא רובוטיקה עולה הרבה יותר כסף. יש בו הרבה יותר סיכונים. אבל אנחנו כמדינה חייבים לקדם את זה, ובגלל זה אנחנו צריכים לעשות את זה אם אני נפשט את זה בשלושה אפיקים. האחד זה להקים מכון ישראלי לרובוטיקה, שרכז את כל ה-R&D, את כל המחקר והפיתוח של הרובוטיקה, שיהיה בעצם גוף שמקשר בין המוסדות להשכלה הגבוהה, בין המדינה ובין משקיעים כאלה ואחרים. גוף שאיפשהו ירכז את כל הנושא של הפיתוח, שיקדם את מה שאנחנו רוצים לקדם, את מה שבסופו של דבר אותו גוף שיהיה סוברני ועצמי יקדם. וזה משהו שאנחנו חייבים לעשות יחד עם הקמה של גוף נוסף, של צוות חשיבה
אמיתי שמורכב מפילוסופים ואנשי חינוך ואנשי כלכלה ואנשי חברה וסוציולוגיה, שאמור איכשהו להבין את ההשלכות של מה יקרה אם אותו מכון ישראלי לרובוטיקה הצליח בצורה בלתי רגילה. הרי אנחנו נשנה את העולם, לא נשנה רגע מדינת ישראל, נשנה את העולם, וכל העולם צריך להשתנות בצורה שנביא למינימום את הסכנות שבזה ולמקסימום את היתרונות שבזה, ובשביל זה צריך להיות צוות שיחשוב גם מבחינה חינוכית ומבחינה חברתית ומבחינה ערכותית, לא במובן הטוטליטרי של המילה, לא במובן שאנחנו עכשיו נקבע איך ייראה העתיד, אלא במובן שאנחנו נהיה מוכנים להשלכות האלה. והצוות השלישי מדבר על החינוך, כי זה לא סתם רק להקים מכון לרובוטיקה וסתם להקים צוותים כאלה ואחרים, אנחנו רוצים למצות את הפוטנציאל שיש אצל הרבה מאוד היום ילדים, מחר הממציאים, שיבואו ויכירו את העולם הזה של הרובוטיקה, שייכנסו לזה, לעניין אותם. והפרויקטים שיש היום מהיסודי ועד התיכונים הם יפים מאוד, אבל הם לא מספיקים, וצריך להיות חלק אינטגרלי במערכת החינוך של לימודי רובוטיקה מכיתה א', אולי אפילו מהגן, אבל מכיתה א' ועד ההשכלה הגבוהה, וגם לתקצב את זה בצורה נכונה. אם נעשה את שלושת הדברים לדעתי, נפעל בשלושת התחומים האלה, אנחנו נוכל להעלות את הסיכוי בצורה סבירה שמדינת ישראל לא רק תצליח בתחום הרובוטיקה, אלא תוביל את זה מבחינה עולמית, כי לצערי, כמו שאמרתי בהתחלה, היום ברובוטיקה יש יותר מדי קשיים, אבל הפער הזה שיש בין היכולות, עוד פעם, אני קורא לזה השלוחה של המוח, בעצם בין מה שאני יכול להשיג באייפון לבין זה שאין לזה איזושהי מניפיקציה של גוף, זה פער שדורש שמישהו יתעסק עם זה, ולדעתי התפקיד שלנו כפוליטיקאים זה לנסות לעשות את המקסימום בשביל לא להרוס, אלא רק לעשות לגרום לעתיד הזה לצאת לפועל ולגרום לזה להיות יותר טוב, ולא רק לתת לכוחות השוק לפעול בנושא הזה. התחלתי לפעול בזה, היו לי כמה שיחות עם שר המדע והטכנולוגיה והחלל היוצא, עם יעקב פרי, היו לי שיחות עם גפני, כמה שהם היו עמוקות בנושא הרובוטיקה, היו לי שיחות עם גפני יושב ראש ועדת המדע והטכנולוגיה למי שלא יודע. היינו אמורים לעשות, כמו שפרופסור שילר אמר, לקיים כבר דיון ראשוני של זה בוועדת המדע והטכנולוגיה. הייתה הסכמה מהשר, הוא כבר לא השר, להקים מכון ישראלי לרובוטיקה. בראש, הקמת מכון יש בזה בירוקרטיה, אבל הרעיון הוא לקצר בירוקרטיה. מכון ישראלי לרובוטיקה, לצערי הכל תקוע, אני חושב שזה חובה, אני אעשה את המקסימום לקדם את זה בין אם אני אהיה בכנסת הקרובה ובין אם אני לא אהיה בכנסת הקרובה, ואולי, מי ידע, אולי לאנשים כאן ונוכל לתת את זה משהו, להפוך את העולם הזה, את האנושות למקום טוב יותר. תודה רבה. בכלל לא קראתי מה זה. אם הייתה לי איזו תעודה, הייתי עכשיו נותן לך תעודת כבוד של חבר באיגוד הרובוטיקה הישראלי. כי מה שאמרת כאן זה דברים שלא היית כאן כל היום, אבל חלק מהדברים שאמרנו זה בדיוק מה שאתה אמרת, ואמרת את זה אפילו יותר טוב מה שנאמר פה במשך היום, ואני לא יכול יותר מלהסכים איתך שאנחנו צריכים פה באמת מאמץ לאומי לקדם את התחום, ואם נעשה את זה נכון, אני משוכנע כמוך שאנחנו יכולים להיות מוקד עולמי לתחום הזה בכל העולם, כי עד היום למעשה לא קמה איזו מדינה או איזה גוף שהוא הרים את הדגל והפך להיות המוביל בתחום. אנחנו נרים. בדיוק. זאת אומרת, התחום הזה למעשה, הנישה הזאת עדיין פנויה, ומי שירים ראשון את הדגל הוא זה שיתחיל להוביל, וישראל יכולה להוביל ברובוטיקה, בחדשנות, ביצירתיות, כל מה שנאמר פה היום, רק משלים אחד את השני. אתה בעצם אומר להצביע יש עתיד, זה מה שאתה אומר. זה אתה אמרת, לי אסור להגיד את זה, אבל אתה יכול להגיד, באמת מה שאתה רוצה. זהו. חברים, קודם כל זה סיום, לדעתי סיום ראוי לכנס מעניין, הרבה יותר מה שציפיתי, מעניין מאוד. המרצים פה היו מעולים אחד. אני לא יודע אם רואים אותם במקום אחד, את כולם בכנס אחד. זה היה מוצלח מאוד, אני מקווה שלמדתם. דיברנו הרבה, תכלס מזה כרגע אין. אנחנו מחכים עד אחרי הבחירות, ולדעתי אז נקדם את זה בכנסת. אז גם יהיה שר מדע, ונדחוף את זה במשרדים המתאימים. ואין ברירה אחרת, זאת אומרת, לבד זה לא יקרה.
אם זה לא יקרה זאת אומרת, ברמה הממשלתית או במשרדי הממשלה, לדעתי האלטרנטיבה היא ללכת לחוכמת המונים, למעשה לעקוף את הקשיים האלה, ואו שהתעשייה תרים את זה, או שההמונים ירימו את זה, גם אם ההמונים לפעמים פחות חכמים מהיחידים, כמו ששמענו קודם, אבל זה חייב לקרות. ואם, אגב, אני מצפה לראות אתכם קודם כל כחברים באיגוד, תצטרפו לאיגוד, כי המספרים בסוף מדברים. זאת אומרת, כשאנחנו הולכים מול שר כזה או אחר, אז אם יש מאחורינו 1,000 חברים או 200 חברים, זה הבדל עצום. מספר חברות, כמעט כולם חברות כבר באיגוד, אבל המספר הזה קטן. אז קודם כל תהיו חברים, כדי שיהיה לנו את העוצמה ללכת מול אלה שמערימים את הקשיים. והדבר השני, זה הכנס הבא בנובמבר, אני מקווה מאוד לראות אתכם שם, ואנחנו מתכננים משהו גדול יותר ממה שהיה בעבר, שבאמת יממש את החזון או את הסיסמה, חדשנות פוגשת רובוטיקה בישראל. ואמרתי את זה קודם, אם נגיד את זה מספיק בכל רם ובכל העולם, לא רק שאנחנו נתחיל להאמין בזה, גם העולם יתחיל להאמין בזה, ויש לנו מה להציע, כמו מה שרותם פה יראה ומה שגיא הופמן יראה. יש לנו פה כוחות נהדרים, רק צריך לגייס אותם לאותה מטרה. גם אותם וגם את הכנסת. תודה רבה לכולם, ותודה שנשארתם עד הרגע האחרון.